בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו בשיעור הקבוע שלנו כל ערב בסייעתא דשמיא בשידור חי כאן איתכם. אנחנו בעזרת השם היום נדבר על שמירת השבת, מעלת שמירת השבת, וששבת היא בעצם מקור הברכה. כשאני אומר שנדבר, אתם יכולים לבדוק את זה. זאת אומרת, לא רק לבדוק את זה בצורה עיונית, מקראית, תלמודית, ספרות חז"ל, דברי מוסר, אגדה וכו' וכו', אלא לבדוק את זה מבחינה מעשית. זאת אומרת, אתם יכולים לבוא ולקיים את מה שהתורה אומרת, שזה בעצם מה שאנחנו אומרים, רק כל מה שאנחנו אומרים רק מדברי התורה, ולבדוק האם העניינים עובדים, האם העניינים מצליחים להוכיח את עצמם או לא. הכוח והאמת של התורה היא מיוחדת. היא יכולה לעמוד למבחן בכל רגע נתון, בפני כל אדם, בפני כל אחד, בפני כל ייצור, מה שאין כזה דבר באף דת אחרת. אף דת אחרת, הנצרות לא תעמיד את עצמה למבחן, האסלאם לא תעמיד את עצמה למבחן, אבל הדת היהודית באה וכל הזמן ומעמידה את עצמה למבחן, לא סתם כן תתרום כסף, תהיה עשיר, לא. ברמה מדויקת, ברמה נפלאה, כל התורה מלאה הבטחות. תעשו ככה, תקבלו ככה, תעשו ככה, תקבלו ככה, וזה הוכיח את עצמו לאורך כל השנים. ועל זה אנחנו באים ומדברים, על זה, את זה אנחנו באים ללמוד. ראשית, לפני כן, אני רוצה לבוא ולהגיד, יש שיעור גדול בתושבי ניו יורק של הרב ירון ראובן, יחד עם הרב זיתרון, שהוא אחד מהתלמידי חכמים שם, בענייני שמירת הברית. וביום אחר כך יש שיעור גדול עם הרב ירון והרב יוסף מזרחי והרב אלון ענבה, כל אחד שיכול אפילו, אם יהיו להשתתף בוודאי, אבל משאר המקומות בעולם, מי שיכול להפנות אנשים לשם לפרסם את השיעור, אם זה בדף הפייסבוק, אם זה בשאר המקומות, זו מצווה גדולה לפרסם את זה, בעזרת השם עוד שיעור לקירוב הגאולה. הפיית אומר דבר נפלא, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. הפייט זה רבי שלמה אלקבץ לפני כ-400 שנה. הוא בא ואומר לנו, לקראת שבת לכו ונלכה. אנחנו צריכים לבוא וללכת לקראת שבת, כי היא, מי זאת היא? השבת היא מקור הברכה. והיום אנחנו נחשוב, רגע, הברכה? ברכה זה בדרך כלל בביזנס. השקעת באיזה מניה טובה, פיתחת איזה מוצר ועשית איזה אקזיט טוב. מכרת איזה בית, טיווחת, נדלן, זה הברכה. אתה אומר לי, לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה? השבת? השבת זה משהו וירטואלי, זה משהו רוחני. איך היא יכולה לבוא ולתת לי עוד מזומנים בכיס? איך היא יכולה לבוא ולתת לי עוד פלוס, עוד מני, עוד גלט, לא משנה באיזה שפה. השבת היא בעצם משהו רוחני. איך אני מקבל מהשבת את הכסף? אז יש אנשים שיגידו לך, הנה, שמרתי שבת, יום ראשון מילאתי לוטו, לא זכיתי, מה אתה אומר שהשבת מביאה כסף? אז בואו אנחנו נלמד את הנושא, מה זה ברכה, מה זה המושג לקראת שבת, לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. התורה אומרת ששת ימים תעבוד, ובשביעי תשבות. אומרים המפרשים, אתה רוצה להצליח לעבוד בששת הימים, צריך שזה יהיה בתנאי של השביעי תשבות. השטן ויצר הרע, ומלאך המוות, שזה אותו אחד כמו שהגמרא אומרת בבבא בתרא דף ט"ז, עושה הכל כדי שאת השבת, שזה הנתק שהיחיד, אפשר לומר, שמנתק אותך מארץ החיים. אלא אם כן אדם הוא מומר, עובד עבודה זרה, שזה אף אחד כמעט לא שייך היום ברוך השם. כי שבת היא אות הברית ביני וביניכם, אומר הקדוש ברוך הוא, ואם אתם מחליטים להפר את הברית, זאת אומרת, אתם אומרים, ריבונו של עולם, לא בא לנו ברית כזאת, אומר הקדוש ברוך הוא, אז איך אתם העם שלי? אומר אלוקים, אם אתם מנסים להפר את הברית, אם אתם מחליטים, זהו, אני לא רוצה יותר את הברית הזאת, אנחנו לא רוצים יותר לשמור שבת, אז אתם מפירים את הברית. כשאתם מפירים את הברית, אומר הקדוש ברוך הוא, אז מה הקשר בינינו? הנקודה הזאת של שמירת הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא ושמירת השבת מתבטאת באין סוף עניינים. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נזכור את השבת במשך כל ימי השבוע, כדי להראות כמה חשוב לנו
הברית הזאת. לכן אנחנו למשל בתפילה אומרים, היום יום ראשון בשבת, היום יום שני בשבת, היום שלישי בשבת, רביעי בשבת, חמישי בשבת, שישי בשבת, ביום שבת, מזמור שיר ליום השבת. כל הזמן להסתובב, ובאמת הגמרא אומרת שהיה אחד מגדולי התנאים, שמאי, כל פעם היה הולך יום ראשון, מוצא איזה בהמה. אומר, זאתי לשבת. יום שני מוצא בהמה אחרת, אוכל את הראשונה, חלק למשפחה, לתלמידים, ואת השנייה שומר לשבת. בשלישי מוצא יותר טובה מהשנייה, אז את השלישי ככה היה עושה. נמצא כל אכילותיו היו לכבוד שבת. זאת אומרת, אדם שכל החיים שלו מסתובבים סביב שבת, זאת אומרת, כל החיים שלו מסתובבים סביב הברכה. אדם שכל החיים שלו מסתובב סביב קדושת השבת, מיום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי, אז הוא כל הזמן מוקף בברכה. כמובן, אי אפשר לבוא ולהגיד אני שומר שבת, רק לא מופיע, רק לא עושה הופעות, רק לא נוסע בשבת, רק לא מיישן. כל הדברים הללו הם גם נחמדים וטובים, אבל לא מספיקים. צריך לדעת מה מותר, מה אסור, לשמוע שיעורים, ללכות שבת, לקרוא בספרים, לראות מה מותר ומה אסור. אבל אדם שמקבל על עצמו שמירת שבת, בעצם הוא זוכה בבת אחת לאור אלוקי. אתה מחבר את הקשר שעד עכשיו היה מנותק, וחיברת אותו חזרה עם אלוקים. מה זה קורה? אדם למשל, להבדיל אינסוף הבדלות. אבל זה דוגמה שבטוח כל אחד יבין. הפלאפון, הבטריה הולכת להיגמר. מפרפרת. יש לך כבר 1%, ואתה שומע כל מיני צלילים שהפלאפון הולך לגסוס, כל מיני דברים כאלה, טיטיט, טיטיט. הפלאפון אומר לך, זהו, אני הולך למות. צריך לחבר אותו למטען, תחיית המתים. ואז שאתה מחבר אותו למטען, פתאום המסך מהיר, פתאום הכל עובד, פתאום הצלצולים הפסיקו. מה קרה? חיברת אותו לאנרגיה, לכוח של חשמל. ככה בדיוק הנשמה וגם הגוף של האדם. אתה מנתק את הקשר עם אלוקים. אז כמה עוד הנשמה והגוף יכולים לסחוב? במיוחד בנושא הזה של שמירת שבת, שזה המנוחה לנשמה, מנוחה לגוף. ולכן היצר הרע לא רוצה שיהיה מנוחה לנשמה, הוא שונא את האדם. לכן כל דבר רע הוא יגרום לאדם. העבירות זה רע הוא יגרום לאדם. שמירת שבת, אם אתה לא שומר, זה רע הוא יגרום לך להכשיל אותך, להפיל אותך. עכשיו אדם אומר, אני נח בים, אני נח עם סיגריה. המנוחה היא מה שבורא עולם קבע. הוא יצר את הנשמה, הוא יודע מה המנוחה שלה, והוא מכיר את הנשמה יותר ממך. והוא פוסק שאם אתה לא נותן מנוחה לנשמה, אז לגוף הזה שלא נותן מנוחה לנשמה מגיע גזר דין מוות. עד כדי כך. עד כדי כך. והנשמה גם תענש. זאת אומרת, ונחרטה הנפש ההיא, שכתוב בתורה, אין ספור פעמים על עבירות, כתוב גם על שמירת שבת. עונש קראת, לקראת מארץ החיים, או שימות בגיל צעיר, או שבר מינן במיטת בנים. או עונש אחר, יותר אקסקלוסיבי, מי שרוצה לבחור. מוות בסקילה, שהיום אין סקילה, אבל הגמרא אומרת, חיה דורסתו, שזה תאונות דרכים, וזה השם ירחם. יכול להיות פיצוץ בפיגועים, וכל מיני דברים נוראים. או יכול להיות חיה הולכת על שתיים, מחבלים. אז לכן כשהאדם מחליט אני שומר שבת, ובאמת מה זה שמירת שבת? תשב בבית עם האישה, עם הילדים, תתנתקו מהמכשירים, כל אחד הפנים שלו אל עבר השני, הבעל סוף סוף שם לב לאישה, האישה שמה לב לילדים, הילדים שמים לב לאבא, מעגל קסמים כזה, יושבים, אוכלים, שותים, נהנים, שמים פלטה, הכל מוכן, הכל מבושל, שרים שירי שבת, שלום עליכם, מלאכי השערית. נו, מה רע? בשבתכם לשלום, מלאכי השלום. מה גרוע בזה? במקום ללכת לרקוד ריקודים, עניינים, פאפאפאפאפאפא, כל מיני דיסקוטקים, כל מיני סמים, כל מיני מסיבות טבע, כל מיני שיגונות. שב בבית, תשמח, תרקוד עם האישה, עם הילדים, פינוקים, תקנה, אומרת התורה, לבו עליי ואני פורר, אומר הקדוש ברוך הוא, כל ההוצאות של שבת זה עליי, זה לא בכלל המדד של החשבון שאתה מוציא. זאת אומרת, אתה גם יכול לקנות מה שבא לך, פינוקים לכבוד שבת. גם הקדוש ברוך הוא אומר, זה לא החשבון שלך, כן? מה שהוצאת אני מחזיר. אתה גם נהנה מהפינוקים שקנית, וגם מקבל על זה מצווה. תגידו לי, יש עוד בורא עולם, עוד אבא שבשמיים שכל כך אוהב? תראו, כל הדתות, כל האלו האחרות, למשל הנוצרות, שמטיפה לפרישות במובן מסוים, פה מגיעה שמירת שבת, תעשה את הכל. תאכל את הכל, תסבע, תהנה. אין דיאטה בשבת, לא עושים דיאטה בשבת. בשבת לא סופרים, לא קלוריות ולא מזומנים.
לא כמה עולה כל דבר ולא כמה קלוריות יש. בשבת תאכל, תשתה, תהנה, תקנה מה שאתה רוצה. רק תשמור את הכל, תשמור את הכל לכבוד שבת. תשמור את כבודה של השבת. ואז אתה תזכה לחיבור האלוקי, לאנרגיה של הכבל, זה לא כבל תת ימי, זה כבל תת שמימי. ומתחת השמיים אתה תקבל את האור לחיים שלך, להצלחה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אנחנו רואים ברוך השם, בזמן האחרון, שיש כמה שיותר אנשים, שחקנים, אנשים מפורסמים, שברוך השם, החליטו לקבל על עצמם את שמירת שבת, ואצלהם זה ניסיונות גדולים מאוד, שם לפעמים זה יכול להסתכם גם במאות אלפים של דולרים, וברוך השם, הרבה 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 זמרים, זה עומר אדם, אם זה איתי לוי, אם זה דודו אהרון, אם זה עוד כל מיני, שהם זמרים חילוניים, עוד לא זכו להכיר באור לגמרי ולחזור בתשובה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותם לחזור בתשובה, אבל אנחנו רואים שהם באים ואומרים, תנסו אותנו, אין הופעות בשבת, לא משנה כמה כסף. בגלל זה את הפסטיגל, ברוך השם, בזכותו של עומר אדם, דחו אותה, דחו את הפסטיגל. שכל שנה בשבת, עם ההכנות, עם כל הדברים הללו, שלא יכילו לשבת. ומה רע? מה רע? למה אתה לא יכול ליהנות ביום חול? מה מיוחד דווקא בשבת? אז יש כאלה שיגידו, רגע, אבל מי הם? הם לא צדיקים, הם עם בנות, הם לא שומרים צניעות, הם עושים הופעות מעורבות, בסדר, בעזרת השם, לאט לאט יגיעו לזה. אבל הם מקדשים שם שמיים בנושא הזה של שמירת השבת, מה שלא כל אחד זוכה. מצווה גוררת מצווה, אתם תראו, מצווה גוררת מצווה, בעזרת השם יחזרו בתשובה. אבל זה מה שהרמב״ם בהלכות תשובה כותב בפרק ז' הלכה ה', כל הנביאים כולם ציוו על התשובה. כולם, כל הנביאים ציוו על מצוות התשובה. ואין ישראל נגאלים אלא בתשובה. ועכשיו שימו לב למילים. וכבר הבטיחה התורה שסוף ישראל לעשות תשובה. מתי? בסוף גלותן, ומיד הם נגאלים שנאמר, והיה כי יבואו עליך כל הדברים, ושבת עד השם אלוהיך, ושב השם אלוהיך. אנחנו רואים את זה, ברוך השם, שזה מתקיים. התורה אומרת בפרשת ויתחנן, בספר דברים, פרק ד' פסוק למד, בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה, כל מה שיש, צרות, בעיות, כלכלה, עניינים, בחירות, אקשן, לכלוך, זה נגד זה, זאת נגד זאת, מילים, בלגן, פילוג בעם, שנאת חינם, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. גם בפרשת ניצבים בספר דברים בפרק למד פסוק ב' שוב פעם התורה אומרת ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. זאת אומרת אתה צריך לשמוע לקדוש ברוך הוא. מה הקדוש ברוך הוא אומר לך? שמירת שבת. מה הקדוש ברוך הוא אומר לך? עוד מצווה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לך? עוד תורה, עוד התקרבות, עוד חיבור לאלוקי השמיים. ושבת זה תשובה. למה ושבת? למה לשוב? מה זה לשוב? אדם שב, חוזר. מאיפה הוא חוזר? הנשמה חוזרת למקור מחצבתה. הנשמה חוזרת למקור מחצבתה, לאור האלוקי, למתען הרוחני שנותן לה את הכוח. רואים הרבה אנשים שנמצאים במצב טוב, אומרים יש לי הכל ואין לי כלום. למה אין לך כלום? אין להם משהו של סיפוק, משהו שרוחני. אז הם רוצים להרגיש בהיי, לוקחים סמים, לוקחים אקסטסי, לוקחים קריסטלים, חשיש, מריחואנה, כל מיני דברים, מערבבים, אלכוהוליזם, עושים עוד ריגושים, עוד תאוות, עוד עניינים, אבל מרגישים ריקים מבפנים, הנשמה צועקת, לא מקבלת את האוכל הרוחני שלה. פתאום אתה רואה אותם עושים מצווה, פתאום אתה רואה אותם בוכים באיזה הכנסת ספר תורה, עולים לת... מה יש? הנשמה זועקת, אני גם רעבה, אני גם רוצה. אז תיתן לגוף את מה שהוא צריך, ותיתן לנשמה מה שהוא צריכה. וזה לא סותר. הגוף יכול לקבל לא על חשבון הנשמה. הנשמה יכולה לקבל לא על חשבון הגוף. כל אחד בנפרד, כי יש הנאות מותרות שאין בעיה ליהנות ואפילו מצווה. אדם שנהנה בשבת מצווה, כמובן בהנאות המותרות. אבל הנקודה היא שהשבת לא רק שכל מה שאתה מוציא על השבת, אתה מקבל בכפל כפליים, אלא היא הברכה שלך לכל ימשך ימי השבוע. אנחנו נספר כמה סיפורים בנושא הזה. אני אגיע אליי זוג שיש להם בעיה בפרנסה, בעיה בפרנסה. אישה אומרת, הנה, אני עושה מעשרות, אני עושה מעשרות, מעשרות. כתוב עשר בשביל שתתעשר. ושום דבר אין, כל חודש עושה מעשרות. בקיצור, אני מדבר איתם, מה מתברר? הבעל מחלל שבת. לא שומר שבת, עובד בשבת. אמרתי, אין בעיה, הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות אתכם עשירים, אבל אתם עושים חור בדלי. חור בדלי. מה זה חור בדלי? כמה מים שתשפוך, כמה מטבעות שתשים, כמה דולרים שתשפוך, הכל נופל החוצה. תסתום את החור על ידי שתפסיק לחלל שבת. דיברתי עם הבעל, אמרתי לו, אני מוכן לעשות איתך חוזה. כל מה שתפסיד, אני אשלים לך. למה אני כל כך בטוח? כי היא מקור הברכה. אין מצב שבן אדם יפסיד משבת.
אין כזה דבר שהאדם יפסיד משמירת שבת. אין. אנחנו נספר כמה סיפורים, כמו שאמרנו, יש ספר שנקרא ניצוצות באפלה, סיביר יומן מסה. הספר הזה כתב אותו הרב קליבנסקי. הרב קליבנסקי, הוא היה בסיביר במשך מלחמת העולם השנייה, ואחד מהתפקידים שהוא יועד לכך מהממשל הרוסי הסובייטי, לדוג דגים מתחת הקרח. זה היה עבודה קשה מאוד. היה צריך לשבור את הקרח עם ידיים חשופות, ואחר כך להשחיל איזה חוט, ושמה בלגן שלם, מאוד עבודה מאוד מאוד קשה. בשבת הרב קליבנסקי החליט שהוא לא עובד. אסור, זה צדה. אבל יש בעיה, אתה לא עובד, צריך לספק סחורה. ספר הרב קליבנסקי דבר נפלא. תמיד ביום ראשון הוא הצליח לדוג דגים בסכום יותר מכפול, שימו לב, יותר מכפול של כל שאר ימי השבוע. יותר מכפול. זאת אומרת, יש לו אפשרות לדוג כביכול בשבת, ואז הוא היה דג כמו כל יום. תכף אנחנו נראה את המספרים. ובשבת שהוא שומר, יום ראשון כפול. יום אחד תפסו אותו, שהוא לא עובד בשבת. באו לשפוט אותו. מה זה? אתה לא עובד בשבת? אז ביום ראשון שבאו לשפוט אותו, הוא לפני המשפט, הוא הצליח לתפוס 180 קילוגרם של דגים. כולם בדרך כלל היו תופסים בין 5-6 קילו. אז הוא בא ואמר לשופט, אין בעיה, אתה רוצה לזחוק אותי למאסר? אין בעיה. 180 קילו שאני תופסתי, הנה עכשיו, בבקשה, היום. רק מה, אז נחתי בשבת, מה הבעיה? הפסחתי לכם. אם הייתי עובד, כמה הייתי מרוויח? גם הביא כמו כולם 5-6. לא שווה לכם לשחרר אותי בשבת ולקבל ביום ראשון 180 קילוגרם של דגים? העניין הוא שהשבת מוכיחה את עצמה, הוכיחה את עצמה. יותר משישראל שמרו על השבת, השבת שמרה על ישראל, זה לא חז"ל אמרו את זה. זה סופר חילוני. יש מייחסים את זה לביאליק, יש מייחסים את זה לאשר גינסבורג, אחד העם. אבל המטרה היא לבוא וללמוד את משהו, גם האפיקורסים, גם מה שהחילונים הבינו בדורות קודמים. השבת היא מקור הברכה. תבוא, תקדש את עצמך, תקדש את המשפחה. תוסיף שמחה, תוסיף אהבה, תוסיף דברים טובים, הפתעות. השבת היא מקור הברכה. סיפור נוסף, שגם הגיע אליי לא מזמן, סיפר לי ידידי הרב ירון ראובן, יושב ראש ארגון בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה והצלחה רבה בכל מעשי ידיו, שמישהו קנה דרך אתר של ארגון בעזרת השם תפילין. הוא בודק את הרכישה, $600 עולה תפילין, הוא בודק את הרכישה ורואה שהיא נעשתה בשבת. הוא שאל אותי, מה הדין? כדאי לקחת, מותר, אולי זה לא, מהמקום שלו זה לא היה בשבת, אבל לפי זה המקום שלו צריך להיות רק באוסטרליה, ולא נראה לי שהוא באוסטרליה, והוא צריך לשאול אותו, לא לשאול אותו, בסוף הוא החליט, בוא נעשה ככה. משבת אף פעם לא מפסידים. זה נרחש בשבת, אפילו שאולי אפשר למצוא איזה היתר, עניינים, לא מעניין. אני רוצה להחזיר לו את הכסף. לא חיכה לשאלה, לא חיכה לתשובה, שלח לו את כל הכסף וכתב לו בחזרה, אני מחזיר לך את כל הכסף בגלל שהרכישה נעשתה בשבת, אם תרצה לרכוש שוב פעם ביום ראשון תפילין, אתה מוזמן, ברוך הבא, תודה רבה. אותו יום, פתאום, מקבל הודעה, אותו בן אדם תרם $6,000 לארגון בעזרת השם, ברוך השם. מה קרה? הוא ראה את האמת, שאין כזה דבר, כן הנה, $600, קנית תפילין, יאללה. יש אמת, יש שבת. לקראת שבת לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. אז כמה יכול להיות הרווח לארגון, שברוך השם, הארגון שלנו אין רווחים. כל דולר שנכנס מוציאים 10. אין, זה היסוד אצלנו בארגון בעזרת השם, לא לשמור כספים. להוציא, להוציא, להוציא. זה הסיבה שמוסרים שיעורים בחינם, שולחים דברים בחינם בכל העולם.
לא שומרים. הכל מוציאים, מוציאים. אבל לכאורה, פה היה מצוות תפילין, היה זיכוי הרבים, יכול להיות איזה רווח אולי לארגון או משהו. אל תחשוב על רווחים, גם לא לכבוד השם. תעשה מה שהשם אומר. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. כמה שאתה יותר תשקיע בברכה, אתה תראה יותר. כמה שאתה יותר תפנק את השבת, כמה שאתה יותר תכבד. אותו דבר אישה, יש לך בגד, את רוצה לקנות בגד חדש, את רוצה להשתדרג, את רוצה... הכל לכבוד שבת. כל השבוע שהילדים יחכו לשבת, שהילדים ישמחו ששבת באה, שהילדים יהיו מאושרים, שאבא יהיה מאושר, שהאמא תהיה מאושרת, אתם רואים איזה ממתק מיוחד? אל תקנו סתם ככה, תקנו לשבת, גם תהנו, גם תקבלו החזר על הכסף, וגם תקבלו מצווה. לקראת שבת, לכו ונלכה כי היא מקור הברכה. תראו את הזמרים, איך הזמרים המצליחים מחליטים פתאום ככה. הם מבינים ששמירת השבת, היא היסוד והערובה להצלחה. גם אתם תצטרפו להצלחה הגדולה. אתה, כן, עכשיו, עכשיו. קבלו על עצמכם, שמירת שבת, לאכול, לשתות, ליהנות, לא לגעת במכשירים חשמליים, לא לנסוע בשבת, לא לעשן, ללמוד קצת הלכות שבת, לדעת מה אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, וליהנות. תצטרפו להצלחה הגדולה של כלל עם ישראל. לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. תודה רבה.